דיברנו על מרן הרב עובדיה יוסף, והיה כותב פסקי דינים, התורה היה זה היה משוש חייו. יום אחד הוא ישב ללמוד. סיפור הזה לא ידוע. סיפר לי את זה יהודי שהוא מפקד משמר הגבול. באזור ירושלים, יהודה בן חמו. מרן ישב ולמד ולמד ולמד. פתאום היה חסר לו ספר שנקרא מעגלי חן. אין לו את הספר הזה. מה עושים? בבית אין לו, בשום ספרייה אין. יש מקום אחד שיש את הספר הזה. בספרייה, מי שעולה לירושלים רואה ספריית הרב קוק, מוסד הרב קוק, בספרייה של הרב קוק יש את הספר הזה, אבל הספרייה פתוחה בימים שני וחמישי. בין 9 ל-1. זה היה ביום חמישי בלילה, הוא רוצה את הספר, אין לו את הספר. מה עושים? זה היה בפי ההלכה. הלכה, משהו, פסקי ההלכה שהוא צריך. מה עושים? התחיל לבכות. בוכה, בוכה, בוכה. נכנס לבן שלו, אומר, מה קרה אבא? על מה הבכי? אומר לו, אני צריך מעגלי חן, את הספר ללמוד. על זה לא בוכים אבא, מה קרה? בעזרת השם, יפתחו את הספרייה, אני אסע, אני אביא לך את הספר, הכל יהיה בסדר. לא, הוא בוכה. הוא רוצה את זה עכשיו. הוא לא מסוגל. הוא אומר, הוא בכה בכי, שאנחנו לא בוכים בשעת צרה. על מה? על אהבת תורה. אחרי כמה דקות. פתאום דופקים בדלת שוטרים. מה זה? פותחים את הדלת, שלום, איפה הרב עובדיה אוסף, תעודת זהות, זה וזה וזה? מה יש לכם ממנו? צו שופט. חקירה באזהרה. חקירה באזהרה. נכנסים. יושבים אצל הרב עובדיה יוסף, ואומרים לו, תשמע, אין לנו בעירה, צו של שופט, אנחנו חייבים לבדוק, כאן היה פה איזשהו תיק, שהיה שם איזשהו רצח, והאישה הזכירה שאתה ידעת מזה, ולמה לא אמרת למשטרה, חובת דיווח ושטויות קשקושים. איפה הוא יודע מה הוא יודע? ומרן מדבר עם השוטרים, וכל דקה אומר להם, מה אתם אומרים? הריטב"א אומר ככה וככה. ומה הריטב"א? תענה תשובה, חקירה באזהרה. אומר להם, רק רגע, מה, יש שום אמר? מה, תדבר. ישבו איתו כמה דקות, 10 דקות, ראו לו דובים ולא יער, הוא לא יודע בכלל מה מדברים איתו, הוא חי בכלל במקומות אחרים, מה אתה מדבר איתו ומה הקשקוש. אמרו לו, טוב, תהיה בריא, שלום, שלום ולהתראות. יורדים למטה, היה שם שוטר יהודה בן חמו, זה שסיפר לי. אמרו לי, הרב זוי, אתה חייב לספר את הסיפור הזה. הוא אמר לי, אני פשוט, למטה התחלתי לרעוד. אני הפרעתי למרן, הרב עובדיה יוסף, אנחנו הפרענו, אוי ואבוי לנו, יקפיד עלינו, או שלא נקום בבוקר, או שנהיה נחשים, או שנהיה, אני לא יודע מה יהיה איתנו. ניזהר בגחלתם, גדול בישראל, אוי ואבוי לנו. השוטר הזה אומר לשוטרים, חייבים, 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 לבקש סליחה. השוטרים עולים בחזרה. הם עולים בחזרה, נכנסים. כבוד הרב, אנחנו רוצים לבקש סליחה, בטוח שהרב לא כועס עלינו, אז זה היה חקירה באזהרה, אנחנו חייבים לבדוק את התיק הזה כדעת מה קורה. אמר להם, לא סולח ולא מוכר לכם, מקפיד עליכם. וואו, זה הרב בן חמו, אמרו לו, אמרתי לך, אוי ואבוי לנו, מה עושים עכשיו? אבל הרב, לא עשינו כלום. אנחנו, שופט, חייבים לחקור דבר, ניסינו לחקור, לבדוק את הדבר, מה? לא מעניין אותי. מקפיד עליכם, רוצים סליחה? לכו תביאו את הספר. נגמר. הוא אומר, איזה ספר? מה ספר? מאיפה לוקחים את הספר? מה אני אומר? בא הבן, אומר להם, שמעו, הספר הזה נמצא בספרייה, מוסד הרב קוק, אתם שוטרים.
אתם רוצים סליחה, אין לכם ברירה, לכו תפרצו, תעשו משהו, מה, דמה תעשו מה? ירדו למטה, נסעו עם האוטו, בסדר רבנית, בסדר, יש לי פה. נסעו עם האוטו, יש הכוח. תודה רבה, מחילה. נסעו עם האוטו, מבררים איפה גר הספרן, זה שיש לו מפתח. גר בטלסטון, זה שכונה ליד ירושלים. כל הניידות לטלסטון. מסכן 22:00 דופקים בדלת. הבן שלו פותח, אומר, אבא שוטרים. מה קרה? מה עשיתי? כן, שלום. תקשיב, יש לך מפתח של הספרייה? הוא אומר, ספרייה עכשיו. 22:00. ספרייה פתוחה ביום שני. בוא, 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 כנס לאוטו מהר. מה אתה מדבר שטויות? למה ספרייה עכשיו? מה יש לכם? קרה משהו? אמרו לו, תשמע, אתה מתחכם? ואנחנו עם אקדח בכיס, וזה חבל. זה לא דבר בריא הדבר הזה. תעלה לאוטו. עלו לאוטו, תשים לספרייה, פותחים את המחשב, רואים איפה הספר, מוציאים את הספר, נוסעים למרן להרנוף, מעלים את זה למרן, הוא שמח. הוא אומר לי, יהודה בן חמו, אתה לא מבין כמה כף אותו כפכף אותנו. תודה רבה, תודה רבה, תהיו בריאים, תהיו חיבק את הספר, נשק אותם, מה נשמעו? לא מקפיד, סולח, מוכן לכם, כל מה שתעשו מהיום עד עולם. רק אם אתם יכולים כל שבוע לבוא. אומר, סיפר לי ששבועיים אחרי זה, היה צריך איזה ספר, אמרת, קרא לשוטרים האלה. לא סולח להם, קרא להם! אמרת, תפסיק אבא, כל פעם לא סולח להם כל פעם, גמרנו, מספיק, סלחת, גמרנו, חייב לשגע אותם. איי, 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 איי. מה זה הדבר הזה, הנס הגדול הזה? הדמעות שלו. הוא יושב ובוכה על אהבת תורה. הוא יושב ובוכה. כי הוא רוצה בורא עולם. זוכה.